התפשטות הקורונה היוותה טריגר למשבר כלכלי וחברתי מהחריפים בהיסטוריה. מיליוני עובדות ועניים נזרקו למציאות חמורה של בידוד, חרדה, דיכאון וחוסר ודאות לגבי פרנסה, תשלומים וחובות. משפחות עובדים נאלצות להצטופף בדירות קטנות שלא מיועדות ולא ראויות להכיל את כולם בבת אחת לכל כך הרבה זמן וללא מפלט או מקלט. האלימות במשפחה עלתה במאות אחוזים והצורך במענה פסיכולוגי גדול יותר מבעת שגרה. אנשים מהשורה שגם לפני המשבר ויתרו על טיפול פסיכולוגי משיקולים כלכליים, בטח שלא יכולים עכשיו להוציא מאות שקלים בשביל זה, ונוצרת הזנחה מסוכנת. במשך שנים, מדיניות הממשלה היא לייבש ולהפריד את השירותים הציבוריים. גם כעת, במשבר הקורונה, הממשלה לא מעוניינת להשקיע משאבים ציבוריים, והתוכנית שהציעה בשירות הפסיכולוגי היא לעג לרש. מאות פסיכולוגים הוצאו לחל"ת, על חלקם אף נאסר לנצל ימי מחלה באופן גורף, וממשיכים להיאבק למען מענה פסיכולוגי ראוי, שוויוני ונגיש לקהילה שיתוקצב על ידי הרשויות. על כל זאת ועוד נשמע מפי דוקטור יואב בליי, פסיכולוג בשירות הציבורי וחבר בפורום הארגונים למען הפסיכולוגיה הציבורית. שירות הפסיכולוגיה הציבורי במשבר קורונה מנסה להתמודד ככל יכולתו, אבל הוא נמצא בבעיה. הוא נמצא בבעיה כי לפחות בתחילת הדרך וגם היום יש מקומות שלא מכירים ולא מבינים את מורכבות וחשיבות הטיפול בהשלכות הנפשיות. התוצאה של זה זה שהוציאו חלק מהפסיכולוגים לחופשות, או דאגו לזה שלא כל הפסיכולוגים יהיו מועסקים באופן מלא. יש מקומות שבהם ביקשו מהם לקחת חופשות כדי לחסוך בעלויות כנראה, אבל במקום זה הם לא יכולים לעבוד כמו שצריך. ובחלק מהמקומות אפילו ביקשו מהם לעבוד מהבית, לפחות באופן חלקי, אבל לא לתקצב אותם ולשלם להם על זה. רציתי לשאול האם הוצגו איזה שהן תוכניות ממשלתיות? אז אחד היוזמות שהיו חשובות היה שבעצם לקופות החולים יש מה שקוראים קו חם כזה, עזרה ראשונה נפשית לפונים שהם יכולים להתקשר, שזה בעיניי מאוד מבורך וחשוב. לצערי הרב לא יודעים כל כך על קיומו של האופן הזה של הפנייה, שאפשר להתקשר כל אחד לקופת החולים שלו ולקבל מענה, וזה חשוב לדעת את זה, וזה על ידי אנשי מקצוע. עוד יוזמה שהייתה שבעיניי היא הרבה יותר בעייתית, גם תעסוקתית, אבל גם מקצועית, היא יוזמה שהתחילה להתגלגל ופורסמה מטעם האגף לבריאות הנפש במשרד הבריאות, שהיא יוזמה על זה שיעשו בעצם שלושה מפגשים בני חצי שעה לפונים כדי לתת להם איזושהי התערבות או מענה קצר מועד, שתינתן בעצם על ידי גופים פרטיים או עמותות שעוד לא הוחלט מהם. ויש עם זה כל כך הרבה בעייתיות שאנחנו בהקשר הזה קמנו כל צעקה והצפנו את זה למעלה כדי להסביר שבעצם קצת אבסורדי שכשיש פסיכולוגים שיושבים בבית, לפחות חלקם, לא נותנים להם לעשות את מה שהם יודעים לעשות, ובמקום זה מחפשים פתרונות בחוץ. ספר לי קצת, מה הצלחתם להשיג עד עכשיו במשבר, ואיך? המאבק שלנו הוא מאבק מתמשך. את ההישגים שלנו אנחנו רואים בהדרגה, אנחנו לוחמים בכל מיני חזיתות ונאבקים למען הנגשת טיפול פסיכולוגי ראוי ואיכותי לכל מי שצריך במסגרת הציבורית. אחד ההישגים שאנחנו יכולים להגיד זה שאנחנו השגנו הנחיה מפורשת לכלול את כל הפסיכולוגים באשר הם בשירות הציבורי כעובדים חיוניים, מה שאומר שצריך להחזיר אותם לעבודה ולא להוציא אותם לא לחופשה ולא לחל"ת, כי הם צריכים להיות בשירות הציבורי. וזה הישג בעיניי שהוא הישג מאוד חשוב. אני מאוד מקווה שהוא גם ייושם, כי בחלק מהמקומות שגונבה שמועה לאוזנינו, הוא לא מיושם כמו שצריך. מבין, ולמעשה ההתארגנות שלכם כבכלל עם ייצוג של פסיכולוגים היא יחסית חדשה, בת בין שנתיים לשלוש, ורציתי ככה לשאול איך זה נראה לך אם הייתם מגיעים למשבר הזה בלי התארגנות, כאילו מה היה ההבדל, אם היו הבדלים, מה זה נותן לכם כרגע?
אני חושב שהדבר המרכזי הוא שבתור פסיכולוגים אנחנו יודעים גם מה אנחנו צריכים וגם מה המטופלים והפונים שלנו צריכים. ובתור שכאלו אנחנו יכולים לתת את המענה המדויק ביותר והמקיף ביותר למה אנחנו בעצם צריכים. מי שאמור לייצג אותנו, אם הוא לא פסיכולוג, גם אם יש לו את הכוונות הכי טובות ואת הרצון הכי רחב ונדיב ולעזור לנו, לא ידע בלי שאנחנו נהיה שם לדברר את זה. יש הרבה מאוד פסיכולוגים בכל מיני סוגים של העסקות, בכל מיני מקומות, כמו שאמרתי, גם בשירות החינוכי, גם בבתי חולים כלליים, גם בבריאות הנפש כמובן, ומכיוון שאנחנו מכירים את זה הכי טוב, אנחנו גם יודעים להסביר את זה וללחוץ על זה הכי טוב. אוקיי, ועוד שאלה, בעצם, מה אתם הייתם מצפים מהנהגת ההסתדרות, או באופן כללי, מאיגודי עובדים בתקופה הזאת של משבר? התפיסה שלי היא שאיגוד מקצועי אמור בעצם לתת גב לעובדים שלו, שהם יוכלו לעבוד בראש שקט. כדי לתת מענה מקצועי ואיכותי, עובד, וזה לא משנה מי, אבל בוודאי ובוודאי גם במקצוע שלנו של הפסיכולוגים, צריך לדעת שנותנים לו גב, שעוזרים לו ונמצאים לצידו כשהוא צריך. אז אם זה אומר לצורך העניין לתת לנו גב בכל מה שקשור לתקינה, או לשכר, או להפרות שכר, או לחופשות כפויות, או לכל דבר אחר, זה בעצם המפתח. אוקיי, אז תודה רבה לך, יואב. אנחנו שולחים לכם המון סולידריות, ונמשיך להתעדכן במאבק שלכם, בהצלחה לכולנו, וכל הכבוד על העבודה שלכם בתנאים האלה. תודה רבה. תודה רבה שהזמנת אותי.